בצפון רמת הגולן ביישוב קלע, מול נופי עמק החולה והרי נפתלי הקסומים, במרחק קצר מהרי החרמון, ממוקמות שתי סוויטות מפוארות, ממוזגות ומובזרות ברמה גבוהה. בואו ליהנות מאירוח ברמה אחרת, עם נוף משקר ושקיעה רומנטית בסוויטות נועם בגולן. הסוויטות בנויות בשילוב עץ ואבן ומשלבות סגנון עתיק וחדשני. בכל סוויטה חלל גדול עם מטבחון מאובזר, פינת ישיבה, ג'קוזי, שתי טלוויזיות לד בחיבור למערכת קולנוע ביתית, חדר שינה עם מיטה זוגית וחדר רחצה מפנק במיוחד, בו תקבלו חלוקי רחצה, נעלי בית, מגבות, סבונים וקצף אמבט. בחזית הסוויטה מרפסת דק פרטית, עם ריהוט חצר וארסלים, פינת מנגל ונוף מרהיב. בסוויטות נועם בגולן מחכים לכם עם שלל הפתעות מתוקות, יין, שתייה קלה, פינת קפה ועוד. לאורחים תינתן כניסה חופשית לבריכה שבקיבוץ גונן ומגבות בריכה רכות. סוויטות נועם בגולן, חופשה רומנטית מעל כולם.